שלום לכולכם וברוכים הבאים לפרק נוסף בסדרה אישים בחגים. אני אלי כהן, מקים וידאוטיפס.tv, ערוץ הטלוויזיה הפרטי שלך להפוך צפיות ללקוחות. והיום, ערב חג הפסח, אנחנו מארחים באולפנינו מלך. הצלחנו להשיג רעיון בלעדי עם המלך פרעו רעמסס הראשון. ערב טוב לך פרעו. السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام وعرف توف عرف توف وهملخ هملخ فرعو ولو فرعو انا لو حبرش لخا هملخ هملخ פרעו بوب انا خزور ببكشه لتكوفات يציאת مصرين انت زوخر فتح فتح سخير ايه افشار لشكوخ كل كخربي سرو بفتح حد كل كخربي سروت צרות? פתח! ודם! וספרדיע! וכנים! אוח, אוח, כנים! אוח, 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 אוח! וואי, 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 וואי. איך הכל התחיל? פוואחד נחש! נחש! נחש? פתח, מה, אתה לא יודע היסטוריה? יענו מושפה, פעשה נחש! נכון, ומה היה אז? פעז? פעז, והתחילו ודם. ويتخلوا السفردية وكنيم وعروف ومكا حري مكا ومكا حري مكا وسي هياك الشي سي هياك الشي אז لما لو شيخرتت ام اسرائيل وزهو وعس لو يلحم حق ويتلخيم كله حقيم زي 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 فكلان هيا لنا الرع ونسحنا وبونخل وفاهم انت مخليم وسفكنيا وفاهم انت مخليم عسنايم של امان وفاهم زي مسوت وبتي فسدتيهم انتم لو خليم سميم يعني لو سميم يا مسنيف لو سميم يعني وخلي لو خليم سكري بتفي يعني سكري بتفي يعني تشقف اف ويعني شف عصر في تموز كختم كل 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 اخيل פרעו, המלך, המלך פרעו. המלך פרעו, אתה זוכר את יציאת מצרים עצמה? פתח, פתח, פתח סוחר. לא יומכן וננסה. אי אפשר לשכוח, מה קרה לך? פתח סוחר, עשיתם כל כך הרבה סרטים על זה, על יציאת מצרים, יציאת מצרים. ראית אותם? פתח, פתח, ראיתי, ראיתי في סמלטפון, פתח, ראיתי في סמלטפון, פתח, מה קרה לך? אני עולה, טבעתי בים סוף, והיה לי לב, לב קשה, היה לי לב קשה, בסבס, אני לא טפש, אני יודע מה זה טכנולוגיה, מה זה סמלטפון, פתח, יודע מה זה פידאו. באמת? איך אתה יודע? ואיך יודע? כי במצרים היו מחשבים, לא מחשבים, יעני לא קומביוטר, יעני היו מחשבים עוזים קסמים, יעני הוקוס בוקוס, וכישופים, ויודעים מתי שמש, ויודעים מתי ריח, וכלו דברים יודעים, ואני למדתי, אני למדתי. תאמר לי המלך, אילו היה לך וידאו, אז, מה היית עושה בו? ما هيدا عسف وعسف في تيو ما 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 مسلم كله كله مكوت هيدي مسلم كله مكوت هيدي مسلم انت مسلم تام وسفرديع وكنم وخشخ لو خشخ لو طفلو لو رو انتو في فيتيو خشخ ومكات بحروت لو لو بحروت بخروت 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 مكات بخروت واي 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 زي ماكي واي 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 زي هيك شي مكات بخروت وا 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 وما هيدا سبا تصلوميم وما هيدي عسيت وشلخ الامريكيه شرقوا في التلفزيون شروا في التلفزيا وعاز عوم هي متعرف ومفيش ونجمر و و و و و ونجمر كانوا كاتبين في عيتون شي اسرائيل وسام الحماه المصرايم אבל ام جام لموشي هيا فيديو وهو وي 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 مسل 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 شلو هيا لو مسل شلو هيا لموشي مسلمه למה מזל? מזל, למה היו רואים כולו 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 פשלה, כולו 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 פשלה של שפה שלי, שמשה נכנס في ים, ועם שלך, עם שלך נכנס في ים, עם שלכים נכנס في ים, וים כולו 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 ים נקרא. אז הים באמת נקרא? פתח, פתח, פתח נקרא, עד היום תקוע לי פוטק, טק מספיק, ונמאס לי לאכול תקים, ותקים, ותקים כל הזמן תקים, ונמאס לי, ויש לי קולי סלט המגלובה? לא, לא, אין לי כאן, אבל... משה,
وفتي او لا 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 فتح لا توفي فاني لو روتي لتفير على سين لو روتي لتفير אבל כתוב בהגדה כתוב במפורש עבדים היינו לפרעו במצרים ויענו אותנו בעבודה קשה בחומר ובבנים יא רבק כל זה כתוב כן כן כתוב ותאמר לי בבקשה מה היה אילו היו אז סמארטפונים אין את המשנון? משוגע? סמטפון? סמטפון? ופי סמטפון? אז אלוהים ישמור, אללה יסטור, זה היה אסון למצרים, אסון בינלאומי. למה אסון בינלאומי? וליש? למשה היה שוליח, פיטיו לפייסבוק, הוא היה שוליח תמונות, הוא היה שוליח פיטיו, הוא בוסטים, הוא מפרסים, הוא כולם היו יודעים. אז אתה ממש ממש יודע על הטכנולוגיה של היום? פתח יודע, מה קרה לך? היום כולו וואחד יכול פסמרטפון יכול לסלם בפתאו ולקליט פה הרצאה שלו ולסלם את עצמו בסלפיה ולעשות חלפיה חדרה, יענו מסך ירוק כמו פה וזה מה אתה עושה פה היום זה מה זה קל וכולו וואחד, הנה תראה אותך סמטפון מסלמה קטנה ואיפה יש לך חלפי החדרה יענו הופעת ירוק ופה מיקרופון וכמו ואתה עושה תוכנית בטלוויזיה בבית שלך פיסלון שלך נו מה זה מסופח? זה לא קשה בכלל לא קשה והיום כל אחד יענה כל אחד ואחד יכול לעשות פיטיו בכל נושא ובכל מקום ולסלם מהסליון ופלי לסת מהפית בכלל. נכון או לא? אכן כן, המלך פרעה רעמסס הראשון. היום אכן כל אחד בהחלט יכול לצלם וידאו מהסלון בבית, לתלות בד ירוק ומיקרופון על עמוד בדיוק כפי שאמרת. ולצלם וידאו שיראה ממש כמו תוכנית טלוויזיה. אבל איך אתה יודע? انت مجنون انت بشوكا كبر عملت لك كبر عملت لك وثلاث مرات يعني ثلاث يعني ثلاث بعميم امرت لك ثلاث بعميم يعني ودي تكنولوجيا وما كرا لك نכון امرت سليخه המלך פרעה רעמסס הראשון אני מאוד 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 רוצה להודות לך על שבאת מים סוף ועד לכאן לאולפן להתארח אצלנו שוקרן وشكراً وتودار فالخة شهزمنت أطي ونتت لي الدفير وسمت أطخة وأطي وأطي وأطخة بفيتي أو أفيلو شأنخنو سي كل واحد سو أطو أحد سي كير أيوة وتعصو فيتي أو وتلخو إلاف شي لمد أطخيم لعصوت كلو تفارين كألي بكلوت وفعرفيت أمريم يش بدكام أمريم بعرفيت يجبو أن لا تخافوا يعني لو سريق لفحيت לא צריך לפחד, רק לקחת מסלמה ולסלם. איווה? נכון מאוד, המלך פרעה רעמסס הראשון, ושוב, תודה רבה לך, ותודה רבה לכם, וניפגש בתוכניות הבאות של אישים בחגים. ועד החג הבא, להתראות, וחג פסח כשר ושמח. אילי לך, ולהתראות, ואילי לך. وعشان ילדים שלי מסדר לי מילים כולו מילים כולו למה אני לא סוחר את המילים שלי אני פרעה מלך לא סוחר הנה תפעתי הרבה זמן בים לא סוחר כולו בוא נחפש שבע ספספסים איפה נחש? שכחתי צריך מתחיל מהתחלה תביא את הנחש יא איזה ספספסים תביא את הנחש תביא את הנחש עוד הפעם תביא את הנחש וספספסים סוס תלך מפה, אתה מפריע מקלקל לי שקט. סוס מפה שלא תכנס במסלמה. אוי ואבוי לך, אם אני אצטרך מצלם את הכל מחדש. אתה מקבל כפה. לך תפי סמרטפון שלי! סמרטפון שלי, לך תפי! שכחתי אותו שם מפחיתר. את הסמרטפון. מה זה?
סמרטפון שלי, שכחתי. תפי סמרטפון. תפי סמרטפון. פתח, זה סמרטפון, שכחתי אותו. איוואל, תודה רבה, שוקרן. שוקרן, שקט. משה נכנס פיים. פפפפ. לא טעים שערות שם. כן, ש, ש. הוא בלי לסת מהבית, הוא בלי לסת מהסלול. איזה פספוץ, נכנס לי שערות לפה.